אהלן, ברוכים הבאים לגיק מגזין, מגזין שנותן לכם זווית קצת אחרת על עולם הטק. מוכנים? מתחילים. האפליקציה החדשה של גוגל נקראת פלום, והיא סוג של ניסוי בתחום ה-AR, והיא תאפשר לכם לבדוק לאן תוכלו להגיע אם תחפרו בור בסלון עד לקצה השני של העולם. מייקרוסופט מודיעה על רענון לליין המחשבים הניידים שלה, ה-Surface Laptop, עם דור רביעי שהחידוש העיקרי והמעניין שלו הוא שהמשתמשים יוכלו לבחור איזה מעבד הם רוצים שיניע את המחשב שלהם, האם מבית אינטל או AMD. בגוגל מנסים כל הזמן להכניס פיצ'רים ואפליקציות שיובילו לכך שנשחרר קצת מהנייד, תחת מטריית הדיגיטל וולבינג, ועכשיו היא רוצה שנעשה זאת גם כשאנחנו הולכים ברחוב. הפיצ'ר החדש של האפליקציה הגיע למשתמשים תחת השם Hands Up, ומרגע שתפעילו אותו תתחילו לקבל התראות מהמכשיר שלכם, ואם תשתמשו בזמן הליכה, המכשיר יציע לכם לשים לב להיכן אתם הולכים, להישאר ערניים ולהרים את המבט מהמכשיר. חשוב? בנאסא עובדים בשנים האחרונות על תוכנית שתנחית שוב אסטרונאוטים על הירח בשנים הקרובות תחת השם תוכנית ארטמיסט. בסוף השבוע הודיעה סוכנות החלל האמריקאית על צעד נוסף בדרך לשם עם הבחירה בספייסיקס של אילון מאסק בתור החברה שתספק את מערכת הנחיתה על הירח של הטיסה המאוישת הראשונה אליו מאז שנות ה-70. אז הנה הכתבות הכי מדוברות שפורסמו השבוע. המודל 3 הושקע בישראל, אבל במקום לעשות סקירה נוספת של הרכב, פשוט יצאנו לבדוק איך זה להיות בעלים של טסלה בישראל. אם בארצות הברית הרוכשים יכולים לקבל את הטסלות החדשות שלהם עד לפתח הבית, כאן בישראל, איך לומר, החוויה קצת יותר ישראלית, שבה בעצם הרוכשים יאספו את הרכב שלהם בעצמם מנמל אשדוד. שאלה שמטרידה הרבה ישראלים שמפחדים לעשות את המעבר לרכב חשמלי, אימה התנה של הרכב. אז אני יכולה להגיד לכם שאתם יכולים להסיר כל דאגה מלבכם, כי הדווח של טסלה בגרסת המודל 3 עומד על 400 קילומטר. מה שאומר שאם אתם לא מתכננים לנסוע 200 קילומטר למקום העבודה שלכם, אין לכם שום סיבה לדאגה. מי שמאיתנו אין לו חניה פרטית או במקום עבודה שמספק לו עמדת טעינה, החיים שלו יהיו קצת פחות נוחים, עם התנה בעמדות של חברות שונות, הדורשות אפליקציות ייעודיות, אליהם תצטרכו להכניס את פרטי כרטיס האשראי שלכם ולהיכנס לכל אחת בנפרד כדי לדעת איפה ממוקמת עמדת ההתנה הקרובה ביותר אליכם. בנוסף, כדאי שתיקחו בחשבון שממשק של המערכת לא ממש הותאם לעברית. זה אומר שאם אתם רוצים לנווט למקום מסוים, כדאי שתתחילו לחזק את ההיברי שלכם. הקמפיין החדש של וויקס מנגח את המתחרה הכי גדולה בשוק שלה, וורדפרס, וזה לא עבר בשקט. בסדרת פרסומות שעלו בשבוע שעבר תחת הכותרת You Deserve Better, מציגה וויקס את וורדפרס בתור מי שנמצאת במערכת יחסים בעייתית עם המשתמשים שלה, כשהשניים בעצם הולכים לטיפול פסיכולוגי ביחד. כמה שעות לאחר עליית הקמפיין, מאט מלנווג, אחד ממייסדי וורדפרס, לא נשאר חייב והעלה פוסט בבלוג שלו תחת הכותרת וויקס והטריקים המלוכלכים שלה. בפוסט המזלזל הוא משווה בין השאר לפרסומות של אפל נגד PC, במסגרתו שחקנים מגלמים חברות ובעיות טכניות שמונגשות על ידי סיטואציות יומיומיות, ואומר כי הוא מרחם על כל מי שהיה קשור לקמפיין הזה. לדבריו, זה כנראה הרגיש רע לעבוד על מהלך שהוא כמו מתקפה מצד אנציקלופדיית בריטניקה על ויקיפדיה. וורדפרס היא בעצם תנועה עולמית הכוללת מאות אלפי מתנדבים וחברי קהילה שעובדים יחד כדי להפוך את הרשת למקום טוב יותר, לדבריו. אפיק רוצה לנצח את חנות המשחקים של סטים, ובדרך היא מוכנה לדמם הרבה מאוד כסף. למה זה קורה ומה המניעים שלה? מאז השקת Epic Game Store, החברה ניסתה לפתות את הגיימרים להתחבר לפלטפורמה על ידי הצעות מאוד קוסמות של משחקים חינמיים. כן, פשוט ליצור משתמש בחנות Epic ולהוריד משחקי ענק כמו GTA-V, Assassin's Creed, Just Cause ועוד רבים וטובים. אלו יהיו שלכם לנצח. אפיק בונה על זה שגיימרים שיגיעו בגלל המשחקים החינמיים ימצאו על הדרך איזשהו דיל טוב בחנות או פשוט יחליטו להתחיל להשתמש יותר ויותר בפלטפורמה שלה.
תכלס, הייתם מצפים שאפיק תכחיש את הטענות של אפל על ההפסדים ועל בזבוז הכסף מכל עבר, אבל זה ממש לא כך. זה נכון, כתב טים סוויני, מנכ"ל אפל, בחשבון הטוויטר שלו. זה הוכח כשיטה נהדרת ומצליחה שעוזרת להגיע לגיימרים עם משחקים מצוינים. אפל עושה כאן סוג של ספין וטוענת שאנחנו מפסידים כסף. אבל להוציא עכשיו כדי לבנות עסק איכותי, רווחי בעתיד, הוא תכלס השקעה. ועכשיו, פינת האירועים עם עידו אלרון. ב-26 לאפריל בשעה 6:30 בתוצרת הארץ 6 בתל אביב התקיים אירוע של 10B's Takeaway שפונה בעיקר למפתחים והתעסק באופן בו בחירה במשלוח רציף דורשת שינוי חשיבה ואיך זה ישנה את חייהם של המפתחים, ישפיע לטובה על המוצר ועל כל המשתמשים בו. מייקרוסופט ישראל וג'ון ברייס הדרכה ישיקו את כנס מייקרוסופט טק דייז, אירוע למידה טכנולוגי שהתקיים בין ה-25 לאפריל עד ה-29 לאפריל. ברוח התקופה הכנס יתקיים בצורה מקוונת, Live Digital Seminars, ויאפשר למשתתפים ללמוד מהמובילים בתחום אשר התמקדו בעולמות הענן ויכולותיו בטרנספורמציית המידע מהעולם הארגוני אל עולם הענן בפתרונות פיתוח אפליקציות, בינה מלאכותית והבטחת סייבר. הסטארט-אפ הישראלי אפרוב נמכר ב-40 מיליון דולר והוא בין שנתיים בלבד. טיפלתי, המאפשרת לחברות לבצע העברת תשלומים גלובליים ומקומיים באופן אוטומטי, רוכשת את אפרוב שהוקם לפני שנתיים וזכה להשקעה בסבב סיד מקרן א' כדי להטמיע את המערכת שפיתח, המאפשרת למחלקות הכספים והרכש לנהל ולנטר את תהליך הרכש ולקצר את הזמן המושקע בו. חברת הסטארט-אפ הישראלית טלון השלימה סיד בגובה 26 מיליון דולר, מה שמעמיד אותה בתור סבב גיוס הסיד הגבוה ביותר בתולדות ההייטק הישראלי. היא הוקמה לפני חודשיים בלבד, מטורף, בפברואר 2021, ומורכבת מצוות ראשוני שכולל כמה זה יזמים ותיקים שמכרו חברות במאות מיליוני דולרים ואנשי סייבר. כיאה לסטארט-אפ צעיר בתחום הסייבר, שזה הרגע נחשף, החברה לא ממש חושפת יותר מדי פרטים על דרך הפעולה של המוצר ומסבירה כי בעצם מפתחת דור חדש של פתרונות אבטחת סייבר המאפשרים לטפל בפערי האבטחה והוויזיביליות של מנהלי אבטחת המידע בארגונים כיום. אולי החברה לא חושפת יותר מדי פרטים, אבל כנראה הם עושים משהו טוב. הנה חברה שממש שווה לכם לבדוק. Content Square הוקמה בעליית גג בפריז ב-2012 על ידי ג'ונתן צ'רקי, שהוקסם מהפער בין החוויה הדיגיטלית שמותגים חשבו שהם מציעים לבין מה שהצרכנים קיבלו בפועל. צ'רקי, שהיה אז בן 26, החל לפתח יישום למדידת ביצועים דיגיטליים. וכיום החברה היא פלטפורמה לניתוח חוויות משתמש המובילה בתחום של Digital Experience. החברה מציעה פלטפורמה לניתוח חוויית משתמש העוקבת אחרי טריליוני התנהגויות דיגיטליות ומציגה המלצות חכמות ללקוחותיה המבוססות ביג דאטה. החברה מספקת ללקוחותיה את התשובות ההכרחיות להבנת התנהגות הגולשים ומתמקדת בראש ובראשונה להסביר את הלמה. אז זהו, עד כאן להפעם. תודה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של גיק מגזין. אני אהיה כאן גם בשבוע הבא עם החדשות, הכתבות והאירועים הכי מעניינים בעולם הטק.